Mushroom from the whole bone down, lying inside, all quiet and dry.
ניצח? אנחנו, בוודאי שאנחנו. מה היה סוד ההצלחה? שחקנים מצוינים, הקרבה, והסמל, הקאנטרי, פועם בליבנו, הקאנטרי. תגיד לגבי, הקאנטרי, אנחנו מחויבים לקאנטרי, וידענו שאנחנו משחקים תחת השם של הקאנטרי, תן את הנשמה. Come on.
שבועות, לא סתם. שתי מילים על דניאל. דניאל היה לה שגר כאן בהרצליה, למד בכיתת חלורים, כמו שקוראים לזה, היה חבר בתנועת נוער, ושני דברים הוא מאוד מאוד אהב, זה את תנועת הנוער שלו ואת הכדורעף. הוא שיחק כדורעף גם אחרי שהוא חלה, אחרי הסרטן בעצמו. מזרחי, שלא הייתה פה היום, שהביא הרבה מאוד אהבה כדורעף לעיר הזאת, הוא מבין ילדים עושה כדורעף בקרבי גם של הרצליה, והיא קבוצה של כדורעף שצפה לקבוצות הרצליה, שג'ק היה אחד מהשחקנים שלהם, שעוד פעמים אשר שיחקו איתם, והם ביחד מגיעים מאוד אהבה. זה כיף אמיתי, כסף אומר, אני ציפי לנחל, טורניר את שמהם, Yeah.